אנחנו עושים שיתוף חי של סיימון עם השטויות שלו. רוני, חכה, עמוד. תן לי לעוף מפה, לעוף. צא אחורה. שמעון שטרית. סיימון, שלא תגיד שאני אמרתי לך. שישמעו בשידור, אני לא אמרתי לו. בוא, שמעון שטרית, תבחר את הדרך. תבוא, נו. מה תעשה את זה, סיימון? סיימון, אתה לא עולה. בוא. אה, היה כזה פה, תיזהר. זה קיר שאתה לא עולה אותו, ואתה רוצה לעלות? קדימה, תנסה. תנסה, לאט לאט, תנסה. זה הכי גרוע שהוא צריך לאט לאט. הוא לא יכל. הוא יעלה אותו בקפיצה, אתה יודע, הוא עף למעלה. נו פה, זוזו. זוזו. גם אני זז. זה פולאריס, זה פולאריס! שישמעו שזה פולאריס! ארנבת! מה הפכת להיות ארנבת או שועל? אל תרד ברברס. לא, אני רוצה שאתה את החרא. חוף אותו. תזיז את החרא שלך, אני הכל מוקלט. סבבה, אחי. הכל מוקלט, חיים. אבל איך הייתה עלייה? הכל פה, הכל... אין לך שום דבר, סע. חבא, תוציא מפתח, תן לו חצי דקה. אתה מוקלט הכל, בטח אתה עולה, קולע את זה. הכבוד של קרנם נאבד. סגרנו סיימון? הכל מוקלט פה, יש פה ראיות, חבל לך על הזמן, הכבוד. אתה לא, אתה לא ארנבת? אתה יודע מה, אני מאמין, אני מאמין שישראל עולה. מה קורה עכשיו שפרי ראה את כל זה? מה שאני נכנסתי. מה נכנסת? לביצה הזאת, והראיתי לו מה זה 850. מה נכנסת למעשת? איפה מנוכלך? תראה מי נכנס למים. ביג דיל. אני נכנסתי גם למים. תרם אותו. יצאו כוסיות או לא כאלה? תרם אותו. מה אמרת? תגיד עוד פעם. נכנס רק למים, מה זה מים?
כלום. עכשיו, אני ממשיך את הלב. הוא עולה את זה, נו, מה זה זה? הוא עולה. חיים, לא פולקה הזאת על המידה, לא צורך להגיד לך, כי אתה רואים באוויר. פור פי פור? חיים, חטפת על מצער שאין ביטוח. תבוא, אני בא לצלם הכל!